תחש את הספר, אה? לא ספיקה, אתמול? תביא לי רק בת מילות. מה? מה לדבר איתי? סתם איתי, סתם. תביא לי, אני רוצה לדבר איתך שנייה. לא לדבר איתי, אה? פתאום אתה רוצה לדבר איתי, אה? אחרי שרצת כמו איזה אכפה לספר לך, לא? לא ספיקה, לא ספרתי לכולם. כמו רק לניצה, אה? מודיעין זאתי. לא ספרתי לניצה. שאני גנבה? תקשר לאבא שלי, תקשר לכלום! תגידי, לא אמרתי כלום, אני נשבע לך! סבבה, אז אולי במקום פרק אותך, אני אלך לספר לכולם שלרוני הגיבור שלהם ישב ראש ממשלה!